אתה תעשה צעדים, כי ילדים חושבים שאני סוגר אותם, הם דוחפים החוצה. נתתי להם כבר אוכל היום, אבל יש מצב שהם יבואו. תראה מה שיש. איזה כמות נכנסת. זה מת שאני אלטף אותו, כל הזמן הוא בא, אני אלטף אותו בראש, הוא לא בורח, הם מתים על זה, תראה. תסתכל, ראית פה הפרונטוזות כאלה? תראה, איך הוא קופץ? הוא מת על ליטופים, מת. גם זה. הגדולים כבר לא באים. זה כאילו הקטנים עוד. זה הקטנים, כן. הגדולים כבר לא באים. מתים על ליטופים בראש. בוא. לא חמוד. קח. מה, גם אתה? בוא. יאללה. רק ביום אבל, אמרתי לך, אתה חייב לבוא ביום לראות את המחזה הזה, זה משהו קטלני. לא להאמין, אחי. תראה, הוא נהנה, תראה. בוא כך, נגיע לך. תראה איזה ראשי. חרמנים, בואו. מאולפים, ממה שהם הגיעו אני מכיר. במילה אחת וואו.